צ'יפס או נאצ'וס ב-30 שקל. נקניקיית עוף, 25 שקלים. קולה בלי גזים, חמה, מגעילה, כן? 10 שקלים. זה נראה לכם הגיוני המחירים האלה? למה המחירים באצטדיונים כל כך יקרים? פעם בשבוע עולים מאות אלפי אוהדי כדורגל למקדש שלהם, לאצטדיון. המשחק עצמו הוא שעה וחצי, אתה מגיע שעה לפני כדי לתפוס מקום, אתה יוצא קצת אחרי, 3 שעות טוטל, כן? בלי נסיעות. מה אנחנו רוצים? לשים איזה משהו קטן בפה, לשתות משהו, לנשנש? אוהדי כדורגל הם קהל שבוי. אנחנו כלואים באצטדיון בלי אפשרות להכניס אוכל או שתייה מבחוץ. ואם אתה להביא חטיף לילדה? את לא יכולה להביא חטיף. אני לא יכול להביא אפילו בקבוק שתייה קטן. ומה עושים בעלי המזנונים? הם יודעים שאנחנו תלויים בהם, ולכן הם דופקים מחירים מטורללים. את יודעת כמה זה עולה? וואלה, מה? כוס קולה. כוס קולה קטנה, 10 שקלים. ככה? כן, אבל חמה ובלי גזים. כוס פופקורן, קצת יותר גדולה מזה, 18 שקל. כמה אמרת טילון? 20 שקל. 20 שקל טילון? ולא תגידי פיסטוק. תדמייני עכשיו אלפי אוהדים יורדים, עצבניים, צמאים, רעבים, לתוך המזנון, אוקיי? אלפי אוהדים על 2 נערים מסכנים בני 16 ששוכחים ממי לקחו כסף, ממי לא. והאוכל לא טרי בגרוש. למה שנפספס את ההתחלה של המחצית? בגלל חלמאות. אז מה עושים? מפסיקים להיות פריירים. נושכים שפתיים ומפסיקים לקנות במזנונים. נכון, ילדים קטנים ומבוגרים, קצת קשה לדרוש מהם להתאפק. אבל מכל השאר, בואו נכאיב להם בכיס. ביתר, הפועל, מכבי, כולנו יחד בסיפור הזה. נתאגד ונפסיק לקנות.